הפרסומות עולה הווליום בלי שביקשתי מכסה את האוזניים כי בזה כבר מאסתי התוכניות עצמן גם די אסון מלאות בדאווין בלי טיפת פסון אני רוצה לישון מחמת המיעוץ לוחץ מיוט ממשיך בשיעור איזה חוסר צניעות לא על זה הם חלמו בגלות שמישהו ייקח אחריות על התרבות של המדינה נתנו לנו לבחור בין בקבוק למחיר הנה בקה נפל ופספס את המסגרת וכולם אומרים איזה בעיטה מפגרת בהילוך החוזר כולם רואים בבירור כמה זה פשוט להכניס את הכדור כן זה קצת מאכזב לגלות מקרוב עד כמה אור אז רק קור הוא בצבע צהור אני לא מבין למה המוח שלי נסתם אולי כי העיתון מקושט בדם אולי סתם כי הכל יותר מדי צהור זה עושה לי לא טוב גם אם זה קצת נעים לפשפש לאחרים עמוק בתחתונים ואם מישהו פה מצליח להתחבב על העם בסוף המטרה להוריד אותו גם כי אדם חם ואין אורך רוח ואם ככה זה העץ אז גם ככה אתה פוח אני רוצה לנוח מחמת המיעוט רוצה לרדת כי המדינה שלי מתנדנדת אופינה מסתכן בתביעה המעשים מגונים אני לא מבין למה האורך בוחר את הכותרת על חשבון אמרו היה אינטרפטציה אחרת כל כך הרבה רכילות ו90% הוא אוהב ילדים היא אוהבת לבן כי אדם חם שום דבר לא בטוח בתהילת עולם נעלם כמו עוד עם הרוח אני רוצה לנוח מחמת המיעוס איזה פספוס יש לי בחינה יש לי צרבת ולפעמים רוצה לרדת הקרוסלה מסתובבת בינתיים טוב לי בפינה איזה כיף יש זכות בחירה אישית נתנו לנו לבחור בין עמלה לריבית Hold on.